נגיף הקורונה, שהתפרץ ברואן במחוז הובאי שבסין, החל להתפשט בעולם. לרוב, העוברי יכול להילחם בעצמו במחלה כזאת, אבל בגובה מערכת חיסון חלשה, כמו זו של האדם חולה, הזיהום יכול להפוך לחמור יותר. אצל כמה מהחולים שנדבקו בנגיף, התבטאה המחלה בדלקת ריאות קשה ובקשי נשימה חמורים. הבעיה היא שלנגיף הקורונה אין חיסון או תרופה, מכיוון שלא היה מוכר למדענים עד לאחרונה. בישראל אין התפרצות של הנגיף, ובכל זאת, במסגרת הערכות חירום לאומית, משרד הבריאות הורה לבודד את אלה שיש חשד שהם עלולים להיות נשאים של המחלה. כמו כן נקבעו מהלכים שימנעו הגעה של חולים מארצות שונות לארץ. גם בתי חולים הוכנו לקליטת חולים. יש לקוות שלא נגיע למצב של התפרצות הנגיף בישראל. ליל הסגר, פסח בצל הקורונה. את ליל הסגר נחגוג היום רביעי בשבוע הבא. מה ישתנה הלילה הזה? בגלל משבר הקורונה, פסח השנה יהיה שונה לחלוטין. האיסור על ההתקהלות וכן גם הבידוד שנכפה עלינו גורמים לכך שהשנה נחגוג את החג רק במסגרת המשפחה הגרעינית. לא נשמע השנה את השאלה איפה אתם בסדר, כי כולנו בבית. כדי להקל על הריחוק וכדי לציין את החג המשפחתי במשותף עם סבא וסבתא, פרסמה קבוצת רבנים פסק הלכה המתיר שימוש בשידור וידאו חי בליל הסדר. למרות המתיחות בדרום הארץ, אלפים הגיעו לפסטיבל דרום אדום. בסוף השבוע גברה המתיחות בדרום הארץ, רקטות שוגרו מרצועת עזה לשטח ישראל. זעקות נשמעו בעוטף עזה ותושבים נאלצו להיכנס למרחבים מוגנים. למרות זאת 18,000 איש הגיעו לפסטיבל דרום אדום כדי ליהנות מבריכת הקלניות. הפסטיבל יימשך כל חודש פברואר ומארגני הפסטיבל נערכים לאלפי מבקרים בסופי השבוע הקרובים. פסטיבל דרום אדום חל מדי שנה בתקופה שבה הקלניות בורחות בצפון הנגב או מכסות שטחים נרחבים. הפסטיבל נקרא דרום אדום בגלל הצבע האדום של הקלנית.